חבר'ה, מה קורה? שמעו סיפור, לקחתי את אשתי אתי לשוויץ לחופשה. שעה. זה בסדר, כולם כבר שמעו. הבנתי. בוקר, אירופה, שתיתי בירה. רע מאוד. 30 בירות חופשי. ואז הגיע איזה אחד זקן. כן. עובד פיקולו. לא. אמרתי לו, תגיד, מה... עובד פיקולו? רוצה לשתות, אני רוצה לשתות וויסקי. סקי. יצאתי לגלוש. אחרי חצי שעה של סקי, קי. על כל השלג עלה, הייתי מטונף לגמרי, נכנסתי לאמבטיה. בתיה. הייתה שם, איך אתם יודעים, עכשיו היא מתחילה לגעת, ואני שיקור, לא יודע מה אני עושה. זה תמים לגמרי, כי הגעתי. אתי. נכנסת פנימה, תופסת אותי איתה, אני אומר לה, אתי, תקשיבי, זה לא מה שאת חושבת. שבט. מה שבט? חמולה. כל המשפחה שלה רודפת אחריי. ערמות. מות, לום, בזנת, שולחנות, ספות. שולחנות, ספות. שברו לי על הראש מנורה. נורא? מישהו הוציא עליי חגורה. גורה? מה גורה? כלבת בוקסר ענקית עם שיניים, כמו בסרטים. קלאסי. לסי. מה לסי? מדבר איתך על בהמה טיבטית. יק! כן. ואז הגיע איזה אחד הבדאי. די. איך שאני רואה אותו, רצתי לקיר, הוא זרק עליי אבטיח. טיח. נפל כולו, ראיתי שחור. חור. רצתי דרכו ישר לדשא. היה כולו, השקו אותו איזה שעה קודם, היה כולו רטוב. מה טוב? עשיתי סלטה באוויר, נפלתי על הגב בן אדם. דם. כולי מלא עם הפנים לשמיים. מים. גשם סלעפות. דם, מים ותמרות עשן. נרדמתי, איבדתי הכרה. הייתה לי הזיה. הגיעה הודיה. הייתה בלי חזייה. אמרה לי תרגע. הורידה את הסמלה. נהייתה לי ערובה. היה לי שם קומפוט. מה? קלה בפוט. מה? קלה בפוט. התעוררתי מהחלום. לא. עדיין כאב לי הראש מהמכה, אחות מתקרבת עליי עם מזרק. ריק. מה ריק? מלא אומרת לי, אל תדאג, זה ויטמין. מין? כן, רצתה, אפילו חשפה פטמה. מה? כן? אז הפשטתי אותה. כן, ואז אני נותן. היי, מה אתה רוצה? צא. אבל לא גמרנו. נו. בקיצור, היא התחילה לגנוח. עכשיו, יאללה, כיפאק. פאק. והיא מה זה חלקה? ואני נותן בלי הפסקה. והיא מה זה נהנית? פתאום עלה לי החשד. שד. מה? התחלתי לחשוש. שוש. כן, זאת שוש, אשתי הקודמת. תמת לעזאזל, מה היא עושה פה, אלוהים? היא אומרת לי, אתה לא מרגיש קצת פתטי? אתי. נכנסת פנימה, תופסת אותי איתה, עכשיו כל הסיפור מההתחלה. To make a long story sport, שלושתן רוצות ממני מסונות. סונות.